ממשלת נתניהו השנייה, זו שכיהנה עד 2012, היא הממשלה הראשונה שנדרשה להתמודד עם תוצאות הצעדים הכלכליים שהוביל שר האוצר בנימין נתניהו בשנים 2002-2003. את קריאת התיגר המשמעותית ביותר השמיעה תנועת המחאה החברתית של קיץ 2011. שנתיים וחצי חלפו מאז המחאה, והשאלה מה נשתנה עדיין מחכה לתשובה. בצורה שיטתית ניתחו במרכז אדווה את הצעדים שממשלת נתניהו נקטה בתחומים מקרו-כלכליים וחברתיים, כדוגמת מדיניות הריבית, המיסוי, השכר ומשאבי הטבע. מה שקל הוא לצמצם את תפקידיה של המדינה ואת התקציבים שלה. כאשר הסיבה שניתנת, ההנמקה שניתנת היא כדי לשחרר מקורות לטובת המגזר העסקי. עכשיו מסתבר שיש משרדי ממשלה שבעקבות הקיצוצים התחופים איבדו שליטה בתחום שלהם. אחרי שמוגש תקציב המדינה ואחרי שנערך כל התהליך הזה ומצביע הכנסת והוא מאושר, משרד האוצר רוצה מדי פעם לערוך שינויים בתקציב. מה זה אומר מדי פעם? פעם בשבוע. כמה כסף? מאות מיליונים. זאת אומרת, אם שאלתם את עצמכם איפה הכסף, מצאנו אותו. רק מה? עד המושב האחרון, חברי הכנסת היו מגיעים לוועדה, ובזמן הישיבה, בבוקר הישיבה, הם היו מקבלים חבילה כזאת של טבלאות. חברי הכנסת היו צריכים לקבל את הערימה הזו בזמן הישיבה, ולהצביע עליה בזמן הישיבה. היועצים המשפטיים של הוועדה בכלל לא נכחו בתוך הוועדה, וגם רוב חברי הכנסת בכלל לא הגיעו. במילים אחרות, יש תקציב מדינה, שאתם מכירים אותו ואפשר לראות אותו אפילו באינטרנט בשנים האחרונות, ויש את התקציב הסודי, החסוי, המסתורי, שהוא עובר בעברות תקציביות. ההישג הראשון היה שאנחנו מקבלים את הרשימה של השינויים התקציביים האלה שבוע לפני ההצבעה, זאת אומרת שאנחנו יכולים ללמוד אותם. זה לקח בדיוק שעה לגייס דרך האינטרנט מסטטוס בפייסבוק 100 איש שבאו כדי לעזור לנו לחקור את העברות האלה. זאת אומרת שעכשיו אנחנו כבר יושבים כל שבוע בצוותים, עם אנשים שבודקים ועוברים ולומדים את החומר, ואנחנו מוצאים את כל הדברים הקטנים ויכולים גם להגיע לוועדה ולחסום אותם, לעכב אותם, להסביר גם לחברי הכנסת אחרים, לגייס שם קואליציה ולנסות לפעמים לעצור. וזו רק דוגמה קטנה לאיפה הציבור הפך להיות מעורב.